מסעם של עולי הרגל לירושלים ולמקדש בעצם נכנס לשלב האחרון שלו בשערי העיר בדרום, ובעצם המשיך דרך הרחוב הזה כאשר הוא נגמר בשערי המקדש. כל מדרגה על הרחוב הזה קירבה את עולי הרגל למקדש. לדמיין לעצמך את השמחה, את השירים, את התפילות, את המסע הרוחני שעוברים האנשים ממש במטרים האלו, שהם יודעים שאוטוטו הם מגיעים לשערי המקדש. אנחנו נמצאים בעיר דוד, בגן לאומי סובב חומות ירושלים, והרחוב המדורג שאנחנו עומדים עליו עכשיו נחשף מאזור בריכת השילוח, ולמעשה ממשיך, עוד לא חשפנו אותו עד הסוף. בסופו של דבר גרם המדרגות הזה הוא עצום ממדים, פחות או יותר, משתרע על פחות או יותר 600 מטר, רוחבו 7.5 מטר, והאבנים שלו עצומות. רק משקל הסלע שצריך לחצוב, להביא לכאן ולבנות את הרחוב, מגיע לקרוב ל-10,000 טון. אנחנו היום יודעים לתארך את הרחוב הזה לתקופה שלא לפני שנה 30-31 לספירה, התקופה שבה הנציב הרומי פונטיוס פילטוס בעצם פועל ביהודה, בירושלים, פחות או יותר בשנים שבו הוא גוזר את דינו של ישו לצליבה. האירועים ההיסטוריים שקורים פה בתקופה הזו, ירושלים כמרקחה, והעיר הזו נבנית, כמו שאנחנו רואים, בצורה מאוד מרשימה, ואנחנו עסוקים בעוד בשאלה מי באמת עומד מאחורי מפעל הבנייה העצום הזה. כלומר, זה המקום שיוסף בן מתתיהו לפני 2,000 שנה מתאר בו את רגעי החורבן של ירושלים, ואנחנו חושפים את החורבן הזה, וזה, איך שלא תסתכל על זה, זה דבר מדהים. אז מה שאני מחזיק זה אבן בליסטרה, עדות לקרבות הקשים מאוד שהתרחשו בירושלים. הליגיון הרומי הוא בעצם הצבא החזק ביותר של התקופה, מפעיל פה את כל מה שיש לו בשביל להכניע את המורדים. אז אנחנו נמצאים בתעלת הניקוז המרכזית של ירושלים מלפני 2,000 שנה, שנמצאת מתחת לרחוב המדורג שהיינו בו קודם. ובחפירה שלנו, באחד מתעלות המשנה שנשפחות ומזינות את התעלה הראשית, בעצם מצאנו את הנר הזה. יכולים לראות אותו פה, עדיין לא נקי אפילו, כי בעצם אנחנו יודעים שבתעלות הניקוז ערב החורבן משתמשים בתווך התת-קרקעי הזה המורדים. בורחים מהלגיונות, נלחמים אלה באלה, אנשים בורחים עם הילדים הקטנים שלהם, מחפשים מקומות מסתור. הרגשתי שממש אני עכשיו בעצם פוגש לראשונה את הנר שקבע לפני 2,000 שנה. כלומר, הסתתר פה איזשהו מורד בתוך התעלה הזאת, ושמע שחיילים באים, איזשהו רעש, והחליט שזהו, הוא עכשיו מכבה את הנר ובורח מהמקום מסתור שלו. והנר הזה חיכה לי את 2,000 שנה, בשביל שאני אבוא ואמצא אותו במקום הזה, וזה מאוד מאוד מרגש. תראה, ברמה האישית הרגשית שאני חושף את המקום הזה, אני רואה את כל העם היהודי לדורותיו מלפני 2,000 שנה, אבות אבותיי, אבות אבותיך, בסוף כולם, פעם אחת לפחות בחיים שלהם, כן? הגיעו מהארץ, מחוצה לה, ועברו ברחוב הזה לכיוון המקדש, ופשוט רואים אותם, זה מין קונוס אנושי, שורשי, היסטורי, שמגיע, ואתה רואה את כל העם עובר כאן במקום הזה. זה מדהים.